ברוכים הבאים לספרס ישראל, אני רפי בן דוד, איתי אלון פרס, אהלן אלון, שלום, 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 ערב טוב. ערב טוב, אנחנו מקליטים קצת באיחור, בוא נגיד ככה, יום רביעי בערב, בדיוק דיברנו בשנייה שלפני שעלית, כשעלית, יותר נכון, דיברנו על זה שאנחנו נשאבים לחדשות, אז זה מאוד קשה, כאילו, אנחנו מקליטים בערב, וקשה לשים את הקאט הזה ולהגיע לדבר על שטויות שאתה כאילו אומרים אסקפיזם, אבל אתה מתעצבן גם לדבר על מה שקורה בטוטנהאם, אז כאילו, איפה האסקפיזם פה? אני חושב שזה תקף האמת לכל התקופה האחרונה, לטוב או לרע, כן? עזוב שאנחנו באמת כבר, אני לא סופר את ההפסדים, אבל תכף נספור. יש, כן, תכף נספור, כן, בשביל זה התכנסנו. יש משהו באמת, גם דיברנו על זה לדעתי כבר על השבוע הראשון, שזה באמת היה חמור יותר, או על הפרק הראשון בעצם מאז השביעי לאוקטובר, שבאמת זה קשה להיות מושקע בזה עד הסוף. כן. ואני רואה את זה על עצמי לפחות, גם בצפייה של המשחק, גם אתה יודע, ההתרגשות וכמה אתה מבואס מזה או לא מבואס מזה, או כמה רגש עוצמתי, או כמה אתה מצפה למשחק וכמה, תוך כמה זמן אתה כבר לגמרי חוזר לשגרה שלך לאחר המשחק. כלומר, אתה כבר לא יושב על זה 3 ימים בדיקי כזה של כן. אתה רק חושב על איך הפסדנו, אבל אלא זה כבר השאלה אם זה עובר מהר. קשור למה שאנחנו עברנו, או שפשוט יש משהו בקבוצה הזאת שאתה אומר, אוקיי, כולם נפצעו, כולם מורחקים, אז אתה אומר, אוקיי, אז הפסדנו, ציפינו להפסיד, אז כאילו, בסדר, זה עובר. אני גם, אני במשחק, במשחק האחרון, כאילו, הייתי באטרף, כאילו, אבל נגמר המשחק, טוב, באסה, הפסדנו. טוב, יום ראשון איך לשחק כדורסל, וזהו, כאילו, כן, כן. כי אתה גם מרגיש באיזשהו מקום שהפעם ה- הליגה האנגלית, טוטנהאם, זה באיזשהו מקום ירד בסדר החשיבות שלנו כאוהדים, על סדר היום או בכללי כזה, אתה יודע, עליך כאוהד שמשקיע את הזמן ומדבר וזה, אני לפחות עליי, אני מרגיש שיש איזושהי דעיכה כזאת, ואולי באמת זה העניין של ההפסדים, אולי לא, אבל יאללה, בוא נדבר על וילה, אני יודע, כן. לא על דברים יותר כיפים, לא שזה כאילו. אה, התחלנו לדבר על מה שעבר, ואז כאילו אנחנו, כאילו כל אחד קיבל פרופורציה לחיים בצורה אחרת, כאילו כן. כל אחד לומד להסתדר, להגיב בצורה אחרת לדברים, פתאום הכדורגל נראה פחות חשוב, שחקנים, אתה מסתכל עליהם בצורה אחרת, ואז מגיע מתי קאש, ומתי קאש, מבחינתי, הוא ברשימה יחד עם סינואר. הוא, הוא ומוחמד דף, זה שני חברים ביחד. אני מאוד מקווה שעד המפגש הבא, אחרי המפגש הבא, בוא נגיד ככה, אחרי המפגש הבא בווילה פארק, מה שרומרו יעשה למתי קאש, זה יהפוך יהיה רקמה אנושית, זה מה שישאר ממתי קאש. אני חושב שיש לנו איזה מין רשימה היסטורית כזאת, לא? של כל מיני צ'ארלי כאלה אדם כזה, כן, בדיוק. כזה שדרך על בייל באיזה דקה 92 בערך, משהו כזה, לא? במשחק ידידות, אם אני לא טועה, בארצות הברית או משהו, אם אני זוכר נכון. הוא עשה וכל לו מיני, פעמיים, כל מיני לרמות כאלה. ולרמה ברור, לרמה זה אחד הרשעים. לא צ'ורלו, פלמיני, שדרך או, נכון, על נכון. צ'ורלוקה. האמת שגטוזו גם ככה הצטרף ב1+1 שם. כן, אז אה, יש יש כמה. רשימת חיסול. נבלות. כן, אבל מתי קאש, באמת לפצוע גם את דורותי, אז גמר לו את העונה, ומאז הוא לא חזר. ועכשיו את בנטנקור, ועבירה מכוערת ממש, כאילו, בשניהם לדעתי הוא לא קיבל אדום. כאילו, בטוח פה הוא לא קיבל, גם נראה לי על דורותי, אני לא בטוח אם שרקו לפאול אפילו. זהו, תקשיב, זה כאילו אי אפשר, אני חושב שאי אפשר להעלים פה את הרגש ואת הטיימינג ובעצם את מי הוא פצע, אתה מבין? כן. זה פשוט חוסר מזל ברמות הכי הכי גבוהות,
פשוט כאב לב, באמת, אחרי שיקום של 8 חודשים, כן, אחרי כבר, כמה זה היה? 90 דקות באורוגוואי? כן. אתה מרגיש שאתה כבר יש חוזר. שיגידו שזאת הסיבה, ומי אה, שאומר את זה לא נמצא פה, אז הבנתי. מאור מדברים עליך. אה, נאחל לו מזל טוב גם למאור, היה לו יום הולדת הופה, כן, יחד הנה. עם דסטיני. הם חוגגים כן, ביחד. שאני מרגיש פה איזשהו מעבר מבן כן. דייוויס לדסטיני, נכון? הוא העברת נשאר עם לפיד, כן. הסמלים. עכשיו, אה, בטח העוגה של מאור הייתה כזה אינוורטר. אוהבים אותך, מאור. מאוריקו, אלבזיניו. מקווה שאתה חוגג. אה, איפה כן. היינו? מה דיברנו? לא זוכר, בוא נעבור, מתי קאש, בסדר, אז מתי קאש. רומרו ידאג לו. כן. ראינו אותו שם יושב עם הלבוש ה... סעתי. איי, זה היה מצחיק, כן. האמת לראות אולי זאת צריכה רומרו להיות על אזרחים זה מצחיק. התמונת קאבר של הפרק, אולי צריכה להיות רומרו הלבוש של אדידס, אדידס מעזה. כן, נראה לי שהוא יטפל בו טוב טוב במחזור, כלומר במפגש הבא. אה, מעניין אותי אם זה יהיה כזה בסגנון, אתה יודע, קוקוריקו? ירידה עם גליש, כן, זהו, אם זה יהיה כזה קרסול, רגל מלאה לברך, האם זה יהיה תפיסה בשיער, מעניין, כאילו, יש כל מיני אופציות. כן, יכול להיות שגם בנטנקור יחזור עד אז, אני לא יודע בדיוק מתי המשחק, אבל אם הוא לקראת סוף העונה, אז נראה לי יש מצב באפריל ראיתי. מתי קאש צריך לעשות רומרו, בוא נגיד, ולוותר על המשחק הזה מראש. כן, מתחנן בפני השופט לקבל אדום לפני. כן. אפשר האמת היא לעשות פה מעבר על זה שבעצם מאז הירידה של בנטנקור, ראינו את ההבדל קצת, לא? כן, אני לא, מתי בדיוק זה קרה, אני תמיד צריך לבדוק, אבל אפשר להגיד שהיו 40 דקות בערך מאוד טובות. נכון, היה יכול להיות בקלות 4-0 גם. עם שזה מטורף. כן, עם הנבדלים, אה, עם ההחמצות, קורות, גם בכלל ראינו את ההרכב, זה היה כאילו סוג של mind blowing כזה. הוא נפצע דקה 32 הוא ירד. אתה מבין? אז זה חצי שעה של, כן, של כן, לפחות מישהו שיודע להכניס כדורים ולנהל את המשחק בצורה יצירתית, או לפחות הכי יצירתי שהיה לנו. כן. כן, לא סלסון, אני מדבר עליך, סתם לא, אתה... בסדר. נברך אותו על השער? בסדר, נברך כן, אותו. החגיגה הזאת שלו עם היד למעלה ומסמן על היד, כאילו חסר שיהיה לו חינה על היד וזה, כאילו, לא מצליח להבין. אבל טוב, בוא נגיד ההרכב, יש פה הרבה דברים לדבר עליהם, כי כן, כאילו מצד אחד יש את ההרכב, כן, ויש זה את מה התחיל שם. שדיברנו בפרק הקודם, ואני אמרתי לך פה שאין סיכוי שדייר ירד לספסל. אמרתי אין סיכוי שזה יקרה, כי זה אומר שהוא שורף אותו. כן. ולשרוף את דייר, שחקן שהוא לא בן 18 צעיר כזה טירון, זה מישהו שיש לו עבר במועדון ויש לו היסטוריה. אתה יודע מה אין לו? מה? עתיד במועדון. אז בסדר, אז כן, כנראה שזה מה שכבר אפשר לומר. תשמע, זה מטורף. זה מטורף. אני ראיתי את ההרכב, הייתי בהלם, ואני חושב שזה כבר, כאילו, כשהמשחק התחיל, אז אפשר באמת להבין למה זה קרה. לא שמבחינה הגנתית הרווחנו מישהו טוב יותר, אבל אני חושב הקו הגנה הזה כנראה, והמהירות שצריך לפחות בהנעת כדור מאחורה, וואלה, אמרסון רויאל עושה עבודה טובה יותר. זו כן, המציאות, וזו המציאות של דייר. כן. ולשם הוא הגיע, ותשמע, להוריד את הכובע בפני אנג'. כאילו, זה היה, כאילו, לא משנה את מי תשים. היה יכול לשחק עם מויברג, בכיף גם, בלם. אבל הוא בגדול אומר, אני משחק התקפי. כל אחד יודע את התפקיד שלו, כל אחד יודע מה הוא עושה. ממשיכים לתקוף, ממשיכים לכוון למעלה. ובסוף זה עובד, תחשוב, הוא עלה עם כמה? 8 חיסורים בערך?
משהו כזה. יש, או לפחות, אתה יודע, בלי שני הבלמים שלך, בלי מדיסון, זה, זה כאילו, זה מטורף. בלי ביסומה, בלי בלי סער. סער, כן. בלי 5 שחקני הרכב, בגדול, שהם היו איתך לאורך העונה, כן. ורישרליסון, אפשר להתווכח. וסולומון ופרסיץ'. כן, אחרי זה נגיע לפצועים, יש הרבה שאלות על הפצועים. לגמרי. אבל בוא נגיד שה5 הבכירים מההרכב שלך, שלא היו אפילו אופציה, ואתה ממשיך לשחק כאילו אותו דבר, מול וילה, שהיא קבוצה לא רעה בכלל. כן. בשיא שלה מבחינת, אתה יודע, השחקנים, כאילו, כולם פתחו, הכל בסדר, וקבוצה שגם באה במומנטום, וזה מצחיק לדבר על זה, כי אולי באמת היינו צריכים לסיים את המשחק הזה כבר במחצית הראשונה, וזה לא קרה. אז זה אולי משם משהו, גם האופטימיות כאילו באיזשהו מקום לעתיד, כי כאילו אנחנו לא לגמרי גרועים. כן, אני חושב שכולנו יצאנו עם התחושה הזאת נגד צ'לסי, שלא כזה התבאסנו, נגד וולפס זה כבר היה יותר מבאס, כי זה זה היה ברח משחק לא לנו כזה. טוב. זה ברח לנו, כן. כן, וזה עד כאילו בדקות האחרונות, אז זה מה שביאס, אבל המשחק עצמו הוא לא היה טוב. נכון. ופה היו 30 ומשהו דקות של כדורגל שאתה בשוק, שאתה לא מאמין שאפשר לעשות את האנג'בול עם השחקנים האלה, חוץ מבריין חיל, כי חיל היה גרוע. חיל נראה, חיל באמת לא קשור, זה כאילו מכל הגלגולים של קלינטון אנד ג'י ואבוקדו, אני חושב שהוא הכי גרוע. הוא ברמה כזאת של מאלה שפעם היו, למרות שכאילו מה, נגיד קווין פרינס בואטנג, זה לא, הוא נהיה אגדה אחרי זה, אבל הוא מהיותר גרועים שהגיעו אלינו. הוא פשוט, הוא כן. לא, כאילו, הוא פשוט לא צריך לשחק בקבוצה הזאת. הוא מאוד משתדל והוא מאוד נותן מעצמו, אבל כן, פשוט אין שם כלום מעבר לזה. זאת הבעיה. הוא צריך להישאר עם הכלבים, אין מה לעשות. שם כן, הוא יותר טוב, הוא כלבים וסביליה. רך ברמות, שפשוט, אתה יודע, זה גם פתאום מעצים את מנור. פתאום אתה כן. מבין את ההבדלים. ובגלל שאתה כנראה ספרדי וגדלת בנבחרות נוער והצעירות של ספרד, אז זה הופך אותך אתה יודע, 60 מיליון, כמו זה כמו המים הזה. המימס של הטוויטר, כן. שאם רק אם אתה תעברת את השם של בריין חיל, שבטח יש לך את זה בשלוף, אני לא יודע, אז זה כאילו 1.5 מיליון, אבל אם זה ברי בספרדית זה גיל, 60. ברי גיל, נגיד, 2 מיליון, בריין חיל, 40 כן. מיליון, בריין חיליאסטה, הוא 100. לא, בריין זה כבר שם אנגלי דרך אגב, אז כן. כאילו, תקח את השם משפחה, תכיל ותעשה אותו גם אנגלי, נראה לך הוא מדבר אז אנגלית? הוא לא נראה אה, אחד שמדבר אנגלית. לא באמת, כנראה. כן. אבל אתה יודע, זה גם עצוב, כי אין באמת, לא היה חילוף אפילו. לא היית יכול נכון, לעשות איזשהו שינוי, אז כן. אתה חייב להישאר איתו, והוא בסוף גם הראשון שירד. אה, בנטנקור ירד, אבל כן, בסדר. בלי פציעה, בוא אה, נגיד ככה. אבל תשמע, וסקיפ נכנס במקומו. כאילו זה היה חילוף התקפי, כן, סקיפ. כי פשוט אין אף אחד. וליז נכנס במקום לו סלסור בדקה 86. אבל כאילו, בסופו של דבר, מה שהתחלתי להגיד, שאנחנו לא, אתה גם אמרת את זה, אנחנו לא הורגים את המשחק, אנחנו מובילים ומאבדים את היתרון, ומשחקים גם נגד צ'לסי בפתיחה היינו צריכים כן, כן, לגמור דיברנו על שם זה את מול המשחק, צ'לסי, נכון. וגם, בועז לדעתי ציין את זה. וגם ביום ראשון היינו צריכים להרוג את המשחק הזה. היה צריך להיות, הם היו אמורים לצמק ל-4-1. נכון. הקורה, אופסיידים, כאילו סונים 3 ארמי נבדלים, וגם אחרי זה, כאילו היה את הקורה של פורו, והיו מצבים עוד אחרי זה להפקיע. אבל גם אמרנו, ההתקפה, כאילו, היא לא מספיק טובה, ההתקפה, היא מגיעה להמון מצבים, אבל היא לא מספיק, לא נותנת את המספרים שהיינו רוצים, וגם דיברנו על זה במשחקים לפני כל הפציעות, ב-1-0 ובקושי 2-0 מהמם. או 2-1 נגד שפילד, שלא יודעים להרוג את המשחקים, לא מנצלים את המצבים. אין שום ראייה שזה יכול לקרות שפתאום נביא 5-0. ואנחנו רואים את זה שבוע אחר שבוע, וברגע שאתה לא מצליח להרוג את המשחקים, אנחנו סופגים כי ההגנה הזאת היא לא מספיק טובה. וזה גם הרגיש מאוד, מאוד
זה מצחיק לומר את זה, כן? אבל זה הרגיש טיפה קל. זה קצת הרגיש את המשחק מול צ'לסי, שצ'לסי הייתה צריכה פשוט לשבור את הקו אופסייד שלנו כן. בקלות, ופשוט לתת את השער, אז זה קצת שלי הרגיש לי, במיוחד. כן, וזה קצת הרגיש לי ככה, לפחות כשבנטנקור היה על המגרש, שווילה עמדו מאוד גבוה, וסך הכל היית צריך את המאסטרו הזה, שייתן לך את הפס החכם הזה לשלישייה הקדמית בעצם, שזה ג'ונסון, חיל וסון, שייתנו את הספרינט הזה וישברו את הקו, או אפילו לאודוגי שרץ שם והגיע מול השאר. אגב, היה צריך לסיים, כאילו... כן. זה מצחיק, כי דיברנו על זה שאני חושב שזה היה נגד צ'לסי, שרויאל הגיע למצב כאילו בתוך הרחבה, ואמרנו, אם אודוגי מקבל את זה, הוא שם את זה. ואז אודוגי מקבל את זה, וגם לא שם את זה. כן, תשמע, זה לא היה קל, אבל לפחות זו הייתה המטרה, זה היה הכיוון, כאילו להיכנס מאחורה, לשבור את הקו המאוד גבוה שלהם, שזה הרגיש מאוד מוזר, כי הם עמדו מאוד גבוה ואנחנו עמדנו מאוד גבוה, וכל המשחק היה באמצע, באיזה הנעת כדור מוזרה כזאת. 20 מטר כזה. כן, שרק שמישהו ישחרר את זה, וזה יבוא לכאן או לכאן, כלומר, ידענו מראש שזה הולך להיות משחק רב שערים כזה, אבל לגמרי, ברגע שאתה מוציא את בנטנקור ומכניס את אויברג, אז מן הסתם היצירתיות פוחתת, עם כל הכבוד לאויברג, ולוסלסו בעצם לקח את הכל עליו, ובאמת היה במשחק לא רע, אבל אני חושב שזה... גם קולוסבסקי ששיחק בתפקיד של מדיסון. נכון, האמת שזה גם הפתיע. גם הפתיע. פה דיברנו על זה כן, אני חושב אני ומאורד אמרנו את זה, שזה לדעתנו התפקיד שהוא אמור, כאילו הוא אמור להיכנס לנעליים של מדיסון. לא ראינו את זה קורה כי לא חשבנו שבריין חיל הוא יהיה זה כן, שישחק, כן, אבל... זה מטורף. ואני לא יודע אם יהיה אפשר לעשות את זה במשחק הבא, כאילו נגד סיטי לפתוח עם חיל. לא יודע, בסופו של שאלה דבר באמת גם... מה הוא יכול לעשות, כאילו אם אתה אומר לעצמך אוקיי חיל בספסל, אז מי באמת, ג'ונסון שמאלה וכולו בימין, כאילו, ואז כן, אתם קיצור מעובה. כן, ואז ביסומה, כן, אחד בנטנקור, כאילו אויברג פותח. שאלה אם יהיה צר, אנחנו גם את זה לא יודעים. איי, נראה לי שר אפילו לא, נראה לי ראיתי שמכוונים אותו לניוקאסל ולא אתה יודע מה לסיטי. חשבתי לעצמי השבוע? נו. שדווקא אחרי הפסד מזעזע לצ'לסי, הפסד מבאס לוולפס, הפסד לווילה, ותקופה הכי נוראית שיש, עם כבר 9 פצועים ולא יודע כבר מה המספר, זה הזמן שננצח בסיטי, אתה יודע, זה כאילו דווקא נגד הסיכויים לעלות עם הקבוצה הכי פח שעלינו מאז, לא יודע, מאז וילש בואש, ואיכשהו לתת את ה-1-0, עם סקיפ כזה. בוא נגיד אם יש מגרש, אתה אומר זה אפשרי, זה שם, כאילו ניצחנו שם עם, כאילו בליגת אלופות אנחנו בלי קיין וזה, אז כאילו בדיוק, ניצחנו, כן, למרות כן. שהפסדנו, אבל ניצחנו. סקיפ אין דה מידל, מה שנקרא. כן, זה משחק שאתה ניגש אליו, ואני לא יודע איך כבר עברנו לדבר על סיטי, אבל זה כאילו מאוד, כאילו, זה מאוד בא לי לדבר עליו, ולבוא ולומר, וואלה, מנצחים, רפי, מנצחים. אז אתה אומר, אני הייתי מוכן כבר, אני כבר בראש עם 4 הפסדים ברציפות, אתה אומר שאני צריך לחכות עם זה. אמ, אמ, אני אומר שצריך להטיס אותך לסיטי, כדי וואו, שתהיה שם. ניסיתי. אני משחקי בית, לא יודע איך אני בחוץ. תנסה, תנסה. לא, האמת שניצחנו שם עם קיין, לא? כן, כן, 3-2? כן, קולוסבסקי לקיין בדקה ה-90. כן, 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 זה היה אחד יש לנו המשחקים ניצחונות הראשונים. שם, בגלל זה אני אומר, זה אחד המגרשים שאנחנו כן מנצחים בו בשנים האחרונות. אז כאילו, אם יש מגרש שנצח בו. זה משחק כזה שאתה באמת ניגש אליו באפס, כאילו... אתה יכול להתחיל כבר עם הרגליים על השולחן מדקה ראשונה, אוקיי? לטוב או לרע, הכל אתה בסדר. אומר בירה אחת מספיקה. כן, אפילו כן, 4. אתה גם, בסופו של דבר אתה מגיע בלי ציפיות, נגד הקבוצה הכי טובה באנגליה וכנראה באירופה.
ובלי שחקנים גם, אז כאילו אתה אומר, אוקיי, מה, כל דבר זה בונוס. אם אני שורד קו את ה... הגנה גבוה מול סיטי. כן, אוי, זה נחמד. מול אהלנד. אתה מדמיין את רויאל מול אהלנד? זה הולך להיות יואו, יואו, יואו. קשוח. השער הזה שנפסל לווילה דקה אחרי ה-1-0, כן, זה היה בדיוק מה שציפית שיקרה נכון. באחד, כאילו בווטקינס אגיינסט אמרסון רויאל. ותשמע, הוא פשוט צריך, אהלנד פשוט צריך לעמוד שם. זהו, כאילו, לא צריך אפילו לשחק את הכדורגל של פפ. תקשיב, הם יכולים לתת כדור חופשי מהחצי וזה ייגמר בגול. זה היה שער נוראי, השער הראשון שספגנו. כדור חופשי מכל כך רחוק ואף אחד לא מצליח כן, גם להרחיק את זה, לעצור את זה. תורס גם היה לו שם נגיחה חופשית לגמרי לקורה הרחוקה. כן. כן, הוא פשוט רץ בשער, פשוט רץ, הכדור הגיע, הוא המשיך לרוץ וזה נכנס. כן, כן, אה, זה יהיה קשה. אין לנו איזה חדשות בהגנה, זה יהיה אותו דבר? זו אותה רביעייה? קשה לי לראות את דייר פתאום חוזר. אז יאללה. כן, עוד שבוע צריך להחזיק עם בלי רומרו. אפילו הילד הזה, שהיה בתיאוריה מועמד להחליף את דייר כבלם, גם הוא נפצע. אשלי פיליפס, כן. אגב, מה היום זה? יש בלם שקושרנו אליו כבר בקיץ, לויד קלי מבורנמוט. אז גם רצו להביא אותו עכשיו, בינואר, אבל הוא נפצע באמסטרינג. זה כבר הגענו למצב שהשחקנים שאנחנו רוצים להביא כבר נפצעים, אז לפחות הוא נפצע לפני שהבאנו אותו, אז כבר יש פה שדרוג. מעולה. אה, טוב, אז אנחנו 13 משחקים, מקום מתאים לנו. חמישי, 26 נקודות, 3 הפסדים ברציפות, ואנחנו, כמו שאמרנו, עדיין לא מבואסים. גם אם נפסיד לסיטי, כנראה שעדיין נהיה באותה גישה, כי בסופו של דבר אתה עם 8 ניצחונות, כשציפית אולי בקיץ, מה ציפינו בקיץ? להיות באמצע טבלה. אנחנו כאילו כן. בהכרח בשבוע הבא נהיה הכי נמוך מקום שביעי. מהמם. כאילו זה... אז כאילו אין, לא צריך להגזים, לא צריך overreacting, כאילו אנחנו עדיין במצב טוב. בטח לעומת מה אנחנו שציפינו שיהיה, שזה... אני חושב שהנפילה הזאת שהגענו אליה, היא בסוף באיזשהו מקום היא נפילה בריאה. זאת אומרת, זה נפילה עם כוכבית כזאת, נפילה, כאילו שהיא לא כוכבית אחת אפילו, אלא איזה 6 או 7 כוכביות, שהגענו למצב שאנג' משחק ליטרלי עם הרכב שני, ועדיין מצליח לייצר את מה שהוא רוצה. ומה שהוא רוצה זה לא אומר, אוקיי, בוא אני מתפרע, משחק התקפה ומפסיד 6-7 ואני עדיין גבר, אלא הוא ממש מצליח לשחק עם שחקנים אחרים את אותו כדורגל, ואנחנו רואים שזה עובד, אבל אני חושב שליאור שוורץ כתב בפייסבוק השבוע, שיש לנו הרכב ראשון לאליפות, אבל סגל או ספסל של טופ 10. במקרה הטוב, טופ 10. במקרה הטוב, ואני חושב שזה מאוד מאוד מדויק ומעביר את התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כי הקבוצה בסופו של דבר קבוצה בריאה. אתה רואה שגם אחרי הפסדים השחקנים עדיין מאוחדים והחדר הלבשה עדיין בריא וטוב, וזה מה שאולי פחות מדאיג אותי לעתיד, כי אני מרגיש שככל שהפצועים והמורחקים יחזרו, אז אנחנו נחזור לקבל קבוצה חזקה, איכותית, טובה, שכבר יודעת לשחק את הכדורגל הזה בצורה לא רעה בכלל, וזה ילך וישתפר. אז, ויכול להיות שגם באיזשהו מקום די צפינו את זה בתחילת העונה, ידענו שאם XYZ נפצע אז אנחנו יכולים להתרסק, רק שזה פשוט הגיע במכה. ובתקופה של, לא יודע, איזה 7-8 משחקים בחודש, או לא יודע כמה זה. אז באיזשהו מקום, נכון, זה מבאס. אני חושב שיכולנו להביא נקודות גם מול וילה וגם מול וולפס לפחות. אבל שורה תחתונה, המועדון עדיין במצב בריא,
ואני חושב שמול סיטי צריך דווקא כן להתאבד עליהם ולנסות להמשיך לשחק את זה, ומה שיהיה יהיה, גם עם קונטה לדעתי קיבלנו שם חמישייה, אני לא זוכר כבר מי אימן את המשחק הזה, או רביעייה, מה זה היה? שנה שעברה. קונטה, כן, שהובלנו ואז הם התהפכו עלינו. היה 2-0 נראה לי, רויאל הפקיע. רויאל באיזה נגיחה גדול. כן. אז אתה יודע, סיטי זה סיטי, אז הכל טוב, נעבור את זה, ואחרי סיטי, לא שזה נהיה קל יותר, אבל ווסטהאם בבית. צריך לנסות להמשיך לשחק את הכדורגל הזה, זה גם קשוח מאוד, אבל צריך להמשיך לשחק את הכדורגל הזה, ולנצח 4-3, ולא להפסיד, כאילו. כאילו, טוב, נספוג כל משחק, לדעתי. אבל כן, ההתקפה צריכה איכשהו להציל אותנו ולנצל את המצבים האלה, כי אם לא ננצל אותם, אז זה אבוד. כאילו יכול להיות שההתקפה היא עובדת יפה מאוד, ופשוט הכדור לא נכנס, או שלא בעטים בזמן, או שהם מפרגנים יותר מדי. יכול להיות שמתישהו זה יתחבר שם, כל החלק זה ההתקפי גם וזה. קשה, כי הם כל הזמן משחקים פעם ראשונה. פתאום קולוסבסקי משחק 10 אחרי פעם ראשונה בעצם, מאז שהוא הגיע. וחיל פתאום מוצא את עצמו בהרכב עם לוסלסו ובנטנקור, אתה יודע, כל המאפיה הלטינית הזאת, ורויאל פתאום בהגנה עם דייביס, כאילו, לך כאילו, לך תסביר להם מה, כאילו, מה עושים, או לך תסביר לרויאל מה עושים. אבל, תשמע, כאילו, אין באמת תלונות, זה היה יכול להיות הרבה יותר גרוע. ואם כן, אנחנו מצליחים איכשהו לראות כדורגל גם במצב הזה, אז להוריד את הכובע ולקוות, אתה יודע, לסחיטה של נקודות. כן. טוב, אז מול סיטי אני פחות אופטימי בניגוד אליך. אחרי זה יש לנו את ווסטהאם בבית, שזה כבר עם רומרו, אז אני מצפה שנראה שם כבר, נראה אולי משהו שונה כבר. וכאילו, אם יש זמן לחזור לנצח, זה יהיה שם. לגמרי, לחלוטין, חובה. כן. אפשר להפסיד דרבי בית לווסטהאם. עשינו את זה מספיק פעמים שם. מול קבוצה שהיא אלופה בנייחים ונגיחות. כן, בדיוק אז מה פחות, שאנחנו, כן, כן. לעקוץ לפחות ונייחים. רומרו יחזור. כן, שינגח בסוצ'ק. אולי בואן יהיה פצוע, ואז אולי יעזור לנו. טוב, באמת, אני את חושב, החלוץ הזה, נו, איך קוראים לו? שתמיד כובש נגדנו. אבל לא, אבל אנטוניו, כן, נראה לי הוא גם פצוע, אבל יש שם את אנליון. קודוס, שקודוס טוב. אבל זה כבר, אתה יודע, ענייני פנטזי יותר. כן, טוב, בוא נעבור קצת לשאלות שקיבלנו. שאלה כן, לאנשים יש כוח לשאלות? יפה. אתה יודע, אנשים ביקשו שנקליט, אנחנו היינו יכולים אולי לתת לפרק הזה להיעלם, אבל איכשהו היה בקשות. יאללה. אה, טוב, זה מהטוויטר, ספרס מונטאז' זה היוזרניים. איך לוי שוב מצליח לטשטש אותנו בכך שמכרנו את קיין במעל 100 מיליון, והכסף לא הושקע מחדש על חלוץ, היה עדיף שקיין יישאר, כי את הכסף אנג' לא רואה. אותו סיפור היה עם יאן, ווקר ואריקסן. ואני חושב שמאור אמר פה כבר, עוד לפני שקיין עזב, שהכסף שבזבזנו על מדיסון וכל הרכש זה כאילו הכסף על קיין. שלוי לא היה מוציא את הכסף הזה אם קיין לא היה עוזב. כאילו, מן הסתם ידע שהוא הולך לשחרר אותו. אז יכול להיות שזאת הסיבה שלא ראינו את הבזבוזים האלה. אני לא חושב שאותו סיפור כמו עם אריקסן ויאן, ששם, כאילו אריקסן זה היה תזמון מאוד גרוע למכירה שלו, כי פשוט כל הערך ירד. אבל כן, אולי עדיף שכן יישאר, והיינו שורדים את התקופה הזאת, היינו מפקיעים, לא? הוא הוא מה בטח אני היה... יכול לומר, איפה הוא כאילו... היה נפצע? מתי כן היה נפצע אם הוא נשאר בקבוצה? באיזה אני שלב? חושב שהוא היה אולי לא נפצע, אבל הוא היה מקבל אדום פתאום לשלושה משחקים, איזה גליץ' כזה. כן?
טוב, יש לו קטעים כאלה. כן. אמ, אבל לא, אני דווקא חושב שהוא היה נשאר וסון היה נפצע אולי, אתה מבין? זה מה שקורה בדרך כלל. כן. טוב, סון עוד יכול להיפצע, חס וחלילה. אוי אוי אוי. אם נופל פה סון ככה נפצע, על וואו. השולחן, אני עושה פה... כן. אם סון נפצע, אמ, וואו. אבל מה הייתה השאלה, כאילו על מה, על רכש לא, וכזה? על כן, על על איך לוי? לוי... כן, כאילו מה שאמרתי, שלדעתי הסכומים, הרכש שהיה הקיץ, כאילו נבע מהמכירה של קיין. שמדיסון לא היה מגיע ב-40 או 30 פלוס אמ, ווינגס. כאילו שלוי לא באמת הוציא מספיק. תשמע, זה ריבילד, אני חושב. זה ריבילד, אבל אמיתי. כלומר, העונה, אני באמת מרגיש שזה היה סוג של להעיף את הריהוט הישן לגמרי. כאילו, סנצ'ז וטנגנגה למיניהם, וטנגי שבאיפשהו עדיין במועדון, אבל אלה רהיטים גדולים. אלה כבדים. רהיטים שהיית צריך, כן, היית צריך ממש מנוף וזה, עניינים, זה לא סתם לזרוק ככה, להניח ברחוב. בשביל להזיז את טונגי צריך איזה D9 כזה. אתה מבין? ועוד אומרים לך שזה יחזור בינואר אולי, אז אין לך מקום כבר בבית. אגב, חוזרים בינואר, אה, ראיתי חושבים על להחזיר את טנגנגה, כי הוא לא מקבל דקות בגרמניה. בסדר, יחזירו ואני מקווה שישלחו. כאילו גם עכשיו הוא היה עולה, ומה? לא, כלום. סתם אולי ישלחו אותו יחד עם למושבה החדשה בטורקיה. איכשהו חואן פויט עוד הצליח לעשות קריירה, אבל טנגנגה, מסכן. אבל בוא נראה, תשמע, אני חושב שהמבחן הוא באמת ינואר ובקיץ. אנחנו אומרים את זה כל עונה, אבל מעניין יהיה לראות את המערכת היחסים הזאת בין אנג' למועדון ואתה יודע, לתקציב, ובטח למצב של המועדון, אליפות אפריקה, פצועים וזה. אתה אמרת שבראשון לינואר אתה כבר רוצה לראות פה בלם. מעניין אם עכשיו יחשבו גם אותך או קשר. לא. עכשיו גם קשר, כי אם לא יגיע קשר בינואר, אנחנו משחקים עם סקיפ ועם לגמרי, אויברג. לגמרי. אתה כל העונה אמרת בנטנקור יחזור בנובמבר, אבל הנה, כן. אני אמרתי שבנטנקור יחזור ב-2024, אז כנראה צדקתי, וואלה, פשוט בצורה אחרת. כן. וגם בצורה מנור, טרגית. שכאילו בוא נקווה לטוב. אז כן, זה פציעות מאוד כן, חמורות. כן. שמעתי שרישרלסון יחזור עד כריסמס, אם כבר בחדשות לא טובות, איזה אנחנו כיף, מדברים. תענוג. אה, וכן, אני חושב שזה גם באיזשהו מקום מונע ממך לחשוב גם על השאלות או מכירות, כן, כי אתה לא יכול, כאילו, אתה חייב רק להביא שחקנים, אתה כבר לא יכול להרשות לעצמך להוציא אותם. כן. אה, אויברג אז כן, למשל, שנשמע נכון, שהיחידי כן, שאולי יעזוב זה יהיה דייר. נכון, חד משמעית, אבל כן, הנה, תראה איך אנחנו כל כך בטוחים, כל חודש לפני, וכן. ארד שלום שואל שתי שאלות. אחת זה אם יש יותר ספרסי מלהפסיד שלוש רצוף ולהתנחם בזה שמשחק הבא זה נגד סיטי. אז כן, כאילו זה מה שעשינו פה בדקות האחרונות. לגמרי, לגמרי, והוא שואל מי ימות רגל על קודם. רגל. כן. מי ימות קודם, מתי קאש אחרי שרומרו תופס אותו, או סינואר אחרי שצהל? אני לא יודע מתי, לא וואו, בטוח שאלה בדיוק מתי, מצוינת, שאלה מצוינת. אולי אני אבדוק מתי אנחנו פוגשים נראה לי את וילה בחוץ. מרץ או משהו כזה, מישהו דיבר על זה כבר. כן. אה, רגע. כן, 9 במרץ. כן. אני מאחל למתי קשר, רומרו יהיה כבר מורחק לפני, ואז יכול להיות שהוא... ואני מאחל לנו בנם. שסינואר יהיה כבר מת, כן, זה בטוח. ולא לחכות עד מרץ. בדיוק. טוב, שמואל חי ימיני אומר שאין לו שאלות, הוא רק מחכה שיחזרו השחקנים, אז השאלה שלו, למרות שהוא אמר שאין לו שאלות, מתי בדיוק כל אחד אמור לחזור? אז טוב, דיברנו קצת. סער, אני ראיתי דיבורים על זה שרק לניוקאסל. אה, אני מקווה שהוא יחזור לסיטי, כי אם לא זה בעיה. בנטנקור זה נשמע בין חודשיים לשלושה. רישרלסון, כמו שאמרתי, עד כריסמס פורסם היום. ונדן ון ומדיסון אומרים ינואר כזה.
אגב, ראיתי שכאילו הם העלו אחד לשני coming back soon, וכולם כזה, מה זה soon? soon? כאילו, מה, אתה בסדר כבר? יש את כן. מנור, שכאילו, תכלס, בקצב הזה של הפצועים, אם מנור היה כשיר, לדעתי הוא היה הופך להיות קפטן כבר, כי לא היו נשארים שחקנים. וואי, אה, תחשוב, איזה פציעה מבאסת להיות בפצוע. תזמון מאוד רע, כאילו, הוא היה יכול לקבל דקות כל משחק, כאילו, להיות בהרכב וגם, ולתרום, ובנבחרת. ולתרום, כן. הנבחרת סתם היה מבאס. אז מנור הבנתי לפני המשחק האחרון, אז ניב דוברה דיווח, אני חושב, גם באזור כריסמס. עם כל, וואלה? כן, לפי דעתי כבר עברו איזה חודשיים. בוא אה, נקבל את טוב. כן. ופרסיץ' שלא נראה לי יחזור לשחק אצלנו יותר. כל שנה היה לנו את הקטע הזה, בינואר למלח חוזר, זה יהיה כמו רכש. השנה, כאילו, יש לנו כל כך הרבה רכשים שמגיעים בינואר. מדיסון, ונדן ון, מנור, לא יודע, עד וואי, אז כבר וואי, נמצא וואי. עוד שחקנים וואי, שיפצעו. וואי, נכון, תמיד היה את זה. תמיד. כן. איזה קטע. אז אם כבר פצועים, שאלה של ליאור שוורץ, כמה שנים הצוות הרפואי הנוכחי מועסק במועדון? אז ליאור, אני אשמח לשמוע שעשיתי מחקר. נכנסתי לאתר של טוטנהאם, פעם היה כזה סטאפ, ומשום מה הם העלימו את זה, נכון. או שהם שמו את זה באיזה, דבר ראשון, האתר שונה, הוא נראה קצת, הוא פחות נגיש ונוח, אז לא מצאתי את זה, אז עשיתי כמו חיפוש בלינקדין, אם יש דרך הכי טובה למצוא דברים. אז בדקתי לגבי העד דוקטור, הרופא הראשי בטוטנהאם, קוראים לו תמים חנבי, משהו כזה. אה, זה זה שתמיד מופיע בסרטונים לדעתי, יכול, שהוא כזה כן, קרח עושה להם כזה עם, על החולצות. יכול להיות. אני הייתי עושה share כששחקן screen. מגיע למועדון, אז הוא מצולם כזה בלי חולצה, עם כן, כן, כל כן, מיני כאלה כן, כן, דברים על הגוף, אז לדעתי זה הוא. כן. אז כבר כמעט 4 שנים הוא הרופא במועדון. הוא היה Mhm. first team doctor עד 2021, ומ-2021 הוא הרופא הראשי. מה אני אגיד לך, נראה שיש לו ניסיון בדברים כאלה. הוא היה גם הרופא פעם בווסטהאם. אז הוא הרופא הראשי, אז כבר יש לו כמעט 4 שנים במועדון. אבל אתה יודע, לא רק רופא אחראי על הפציעות, אז יש גם את הפיזיותרפיסט, שקוראים לו טים קמפקין, שאגב, הוא למד באותו קולג' כמו הרופא הראשי, והוא גם מ-2021 הפיזיותרפיסט הראשי. לפני כן הוא עבד בסיטי, הוא עבד בריינג'רס, אז גם יש לו ניסיון. יש עוד איזשהו פיזיותרפיסט ספיישליסט, שהוא גם, הוא כמעט 2 במועדון. חדשים. לא כל כך הרבה חדשים. אגב, חלקם עם תמונות קאבר של תקופת פוצ'טינו מעניין. בלינקדאין. אני לא יודע מה זה אומר. יש אה, מישהו עם משקפיים שהיה בסדרה עם אמזון ומוריניו, משקפיים? שתמיד פחד להודיע לו אה, שהשחקן נפצע. כן. אני לא יודע, לא מצאתי אותו, אבל מצאתי את הוא לדעתי המון שנים כבר. יכול להיות. כי נראה לי אנחנו מדברים על אותו אחד, פשוט הוא בלי משקפיים. הוא קרח, הוא תמיד זה שנכנס לתוך המגרש. לא, לא קרח. אוקיי, אז יש מישהו אחד אחר, שקרח עם, הוא תמיד רואים אותו כזה מדבר במיקרופון Mm, ומודיע לספסל מה קורה. הוא עובד, הוא ראש מחלקת הפיזיותרפיה, הוא 15 שנה במועדון. וואו. כן. אז יש פה ותק של כמה שנים, כל מי שמצאתי, אין כל כאלה שהם חדשים, יש פה מישהו ספורט סיינס שהוא כמעט 10 שנים, וגם הוא עם, רואים התמונת קאבר שלו, זו תמונה אדירה, הוא רץ עם השחקנים, והשחקנים שלצידו זה קיין, אריקסן, טובי ויאן. גדול. אז יש פה, יש ניסיון. לא מצאתי את יש גם את כמו ג'ינג'י כזה, יכול להיות כן, שעליו אתה כן. מדבר? אותו עם לא מצאתי משקפיים? בלינקדאין. כן, הוא חמוד כזה, הוא שנים שם, כן, כן, כן.
ממש כאילו עשרות שנים אני זוכר אותו שם. מוריניו כל הזמן צעק עליו כזה, של כזה, התחיל לקלל, של כזה, מה, חודש בחוץ, חודשיים בחוץ, הוא עוף לי אמר מהפרצוף. מה מוריניו היה עושה אם הוא היה בתקופה הזאת. וואו, וואי, איזה מסיבות עיתונאים עצובות. כן. טוב, אמ, לא היינו רואים כדורגל. אבל משהו מעניין ממה שציינת, שזה מתחבר לי גם לעוד כל מיני ראיונות עם שחקני עבר, שלפעמים כזה מגיעים אתה יודע, כזה מגיעים למועדון וכזה מתראיינים ומדברים וכאלה. אם זה דפו נגיד שחזר, או כזה סנדרו שכל הזמן נמצא באצטדיון, או בייל נגיד, וכל מיני כאלה אורחים שמגיעים כל פעם לכל מיני סרטונים של המועדון. אז הרבה מהם מדברים על זה שהם מגיעים, והם מאוד שמחים לראות שזה עדיין מועדון עם אותם אנשים שעבדו גם כשהם שיחקו במועדון, וזה מעל 10 שנים. ואני חושב שזה איזשהו מהלך אולי בריא באיזשהו אופן, כי המועדון מצליח ליצור לעצמו לאורך שנים באמת איזושהי משפחתיות כזאת ארוכה, שהופכת את כל הבסיס הזה למשהו משפחתי ויפה וותיק, ששחקני עבר חוזרים והם מרגישים בבית, ונותנים להם המון כבוד, גם כאוהד אתה מאוד מתחבר לזה, אתה מאוד נהנה פתאום להיזכר ברגעים יפים, ולראות ששחקן מגיע והוא באמת מתקבל בשיא האהדה, ואני חושב שזה משהו שצריך להעריך אותו, כי לא בכל מועדון פלסטיק כזה או אחר זה קיים. כן. תמיד אתה יכול, לא משנה לאיזה תקציר אתה נופל, אתה תראה בספסל את הכפיל של ברד פרידל. הוא בכלל, הוא עלה, נכון, הוא עלה בדרגות כזה כל כן, הזמן. הוא התחיל כשוער והפך להיות הגיס של דניאל לוי. ממש נייט מטד לאסו. טוב, יפה. שאלה של אלעד עינת. אה, טוב, די דיברנו על זה, כי הוא מדבר על השלושה משחקים שהם אותו תסריט, שמים ראשון די מוקדם ולא מצליחים לגמור את המשחק. אז הוא שואל האם אם הגיע הזמן להחליף שיטה, לפחות עד שהשחקנים הפצועים יחזרו. יכול להיות שכדאי, אבל אנג' לא חושב ככה. ראינו שהוא לא מתכנן לעשות את זה. לא, לא, אם עד עכשיו הוא לא עשה את זה, הוא לא יעשה את זה. לא. אני מאמין שכן כדאי לעשות משהו במהלך משחק, כשאתה מוביל ואתה לא מצליח להגיע לשני, כדי למזער אולי את הספיגות, אבל אין כלים לעשות את הדברים האלה. אז זה אני... מטורף, אה? תחשוב, אם קונטה היה עכשיו עם המצב הנוכחי, יוצא לסיטי אווי, הוא עולה כאילו במערך של 9-1, וכאילו מה שיהיה יהיה. ופה, באמת, אני פשוט רואה את אנג' ממשיך לשחק התקפי, ואנחנו כן נכבוש. אחד לפחות. אה, לכבוש אנחנו כובשים, אבל השאלה כמה נספוג פשוט. כן, כן, כן. זה האמת היא קצת מזכיר לי כזה תקופות מפעם, שכזה היינו עולים מול צ'לסי או ארסנל וכאלה, אתה יודע, וכזה ג'ינס ואדלסטון 4-4-2 כזה, כן. אתה מתחיל את המשחק, אתה עדיין כזה חצי אופטימי מאיזה מהלך וחצי, 2-0 להם כבר, אז כאילו התקפה ראשונה, שנייה, ביי, נגמר. ואז אתה מפקיע 2, והם מפקיעים עוד 2, וזה נגמר 4-2 כזה. כן, הבנתי אותך. וואלה, כן, כן, אני קונה משהו כזה. של כאילו אתה מתקמבק, אבל לא. כן, אני מאמין שאנחנו כן נראה את אותו דבר, זה לא... הוא לא ישנה, ויכול להיות, אתה יודע, פתאום הוא יגיע ככה לפפ, פפ רואה אותנו, אתה יודע, קצת קשה לו. אז אולי, גם אם סון, אל תשכח. סון חייב להפקיע את המצבים שלו. 1-0 חייב, כבר חייב. יש לנו, אתה מבין? קולוסבסקי חוזר לאיפה שהוא הפקיע את שער הבכורה שלו. כן, נכון. ג'ונסון, איך ג'ונסון באצטדיון הזה? לך תבדוק מה עושה בנוטינגהאם. אבל הנה, יאללה, שיתחיל, מסורת. אני בעד. רויאל יש מסורת, לא? של שערים שם. יואו, תקשיב, אני לא יכול לדמיין את זה, רויאל ליד אהלנד. זאת תהיה התמונה הבאה שלי פה ברקע,
בפוד הבא, במקום ווטקינס. במשחק הקודם, באצטדיון שלנו, הסתדרנו עם אהלנד, הוא לא הפקיע, ניצחנו 1-0. אה, ורויאל שיחק, הוא היה מגן הימני. לך תדע. אגב, הייתי במשחק הזה. אה, תשמע, וואי. אני מחכה למשחק הזה, כי אני יודע שפשוט לא אכפת לי ממנו, אתה מבין? זה כיף. כן. יש לי כבר בירה מוכנה למשחק הזה, בחלק חופשי, גם מההתאמות לי. בירה. טוב, כפיר וילנסקי שואל אם יש שמות ספציפיים לקראת ינואר, או שעדיין זה השלב שזורקים שמות באוויר. אה, תמיד זורקים אצלנו שמות באוויר. אז כן, כמו בלם. שאמרתי, היה את הלויד קיילי שכבר נפצע, רק שמע שהוא מועמד לטוטנהאם ונפצע. ראיתי שמות כמו מרק גיי, או איך שהוגים את השם שלו, הבלם של קריסטל פלאס. יש ג'רארד ברנטווייט, אני לא בדיוק יודע מי זה. זה אה, הצעיר של אברטון, שהוא בהרכב אוקיי, שם והוא איזה בן 19 או משהו כזה. וואלה, אוקיי. עכשיו ראיתי גם דיבור חזק על איזה בלם של ניס, ז'אן קלר טובידו, שגם מנצ'סטר וגם ליברפול רוצים אותו, יונייטד. שמות זורקים, אני חושב, גם שמע, אני פרסמו, ממליץ לבלם צעיר להגיע, כי הוא פשוט ישחק. כן, הוא לא צריך להיות, אתה יודע, מאחורי סוללת בלמים של סיטי או לא יודע מה, אלא הוא יראה דקות, והוא כן, יכול באמת להתפתח. אז אני חושב שזה גם הכיוון של המועדון, להביא את המישהו הזה שיש לו את הפוטנציאל, כן, ולא מישהו שהוא מוכח פרמייר ליג או משהו כזה. כן. וצריך בסופו של דבר, בגלל שוונדן ון יחזור מאוחר יותר מרומרו, צריך יהיה מישהו שיכול להשלים את רומרו, שיותר דומה אולי לוונדן ון, אם אפשר למצוא משהו כזה מושלם, עוד אחד. תביא את עם, פויט, איך קוראים לו? שיחק, תחזיר אותו. יש את קרטר ויקרס, ששיחק טוב אצל, נכון, בסלטיק. כן. אגב, סלטיק, עכשיו יש אבל גם לדעתי דיבור על, הוא דייר רחב יותר. באמריקאי. היה ברור. דיבור עכשיו גם על ג'וטה, שמשחק באיפשהו בערב הסעודית, שהיה אצל אנג', שהוא יכול להגיע כמושאל Mm. הוא של, אבל קשר התקפי, לא? כן, נמוך כזה. ווינגר. הוא כזה, הוא ממש על המשבצת של מנור, כן, אה, יאללה, בכיף. בהנחה שמנור חוזר. אבל אני חושב שאין ברירה, וגם לא ראיתי דיבורים על זה עדיין, כי זה מאוד טרי, אבל קשר. ראיתי שיש פרסום שרוצים להביא בלם וקשר, ואולי אם מתאפשר, זה פחות פריוריטי, אבל שחקן התקפה. שזה אומר שאנחנו כן. נחתים ווינגר, כמובן, כי זה מה שאנחנו עושים. העניין הוא שאנחנו, כאילו נכון, זה על הנייר, אבל באמת אי אפשר לדעת מה יהיה עם המועדון הזה עד ינואר, אתה מבין? כאילו, פתאום אתה תצטרך חלוץ, פתאום אתה תצטרך שוער, אני לא יודע, כאילו הכל יכול להיות. אה, וזה רק, כאילו, הם רק הולכים ומצטברים, כל הפצועים והזה, אז בוא נקווה שאיכשהו נתחיל להתאזן טיפה ולחזור, אבל באמת חוץ מבלם, שזה הכי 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 חשוב, אני כרגע לא רואה איזשהו משהו לא, באופק. לא תהיה ברירה עם קשר, כאילו, אתה לא, איך שלא תסובב את זה בינואר, כשיש את האליפות אפריקה, אין לך קשרים, יש לך את סקיפ ויש לך את אויבירג, זהו. אז יהיו חייבים למצוא פתרון לזה. ו... לא, והרי גם רוצים בסופו של דבר לשחרר את אויברג, אז אם לא ישחררו אותו בינואר, אז ישחררו אותו בקיץ. אז זה לא תהיה עסקה רעה להביא איזשהו קשר, להשקיע קצת כסף על קשר. מה עם אם זה ארווי יקרה. ווייט? איפה הוא עדיין שלנו? כל תסדיר את אלה התאומים. בחינם. ווינקס, לא? גטסון. וואלה. אתה ווינקס מבין? מצליח, זה אבל מחשבות שעוברות אצל לוי בראש, אתה מבין? ברור, מבטיח לך. יש בייבק.
וואי וואי וואי. וזול. אוי טנגיץ', מה זה, אני לא אה, אופתע. הנה, הנה הפתרון. טוב, פתאום הוא יחזור, אתה יודע, לשחק בעשר, בלי יותר מדי עבודה. חלום. כן. אני מה זה רוצה שהוא יחזור? אתה היחידי כנראה, אני לגמרי היחידי, כן. לא, אתה ועסקי הדונר קבב בלונדון. וואי וואי, יפיל אותם. טוב, שי יזדי, שעסוק בימים אלה בצפייה בליגות נמוכות, עידו. שואל, מה נאחל למתי קאש שהיום בן 26 שנים, 3 חודשים ו-22 ימים? שלא יגיע ל-23 ימים. סתם, לא, לא נאחל דברים כאלה. נאחל לו לפגוש את רומרו בסמטה, בדיוק, בדיוק. ואת בנטנקור שיש לו שתי רגליים חזקות גם כן. טוב, נועם גרי שואל, איזה מקום ההרכב הזה מסיים? ומה שהוא שלח לנו זה תמונה של ה-11 ה-unavailable של טוטנהאם. אז בשער יש את אלפי וייטמן, שמסתבר פצוע. הוא גם פצוע. דיברת על אנשי צוות במועדון שעובדים כבר שנים, אז הוא אז כאילו זה השוער הזה גם, הוא פשוט נמצא שם כבר איזה כדי להיפצע. עשור. אז יש את כן. וויטמן בשער, את פיליפס, רומרו שמושעה, וונדן ון בהגנה. מהמם. ריין ססניון, שהוא עדיין חי, אה, פצוע אבל חי. בקישור יחד עם בנטנקור, מדיסון וסאר. וואו. ובחלק ההתקפי יש פה את פרסיץ', רישרלסון וסולומון. אז ההרכב הזה כנראה לא מפקיע, כי אין פה מי שישים גולים. רישרלסון לא ישים שום גול, מנור אולי יצליח להביא איזה בעיטה לרחוק. ההגנה פה טובה, מה אני אגיד לך? בעצם יש את מדיסון גם, אז יהיה גולים. מדיסון ייתן את נכון. הכדור. אחלה הרכב. כן, אחלה הרכב. אבל השאלה, אם ההרכב הזה משחק, תוך כמה זמן כולם נפצעים שם שוב פעם. אה, ונועם, אל תהיה, כאילו, נגיד ההרכב הזה מסיים מקום חמישי, תן לזה עוד חודש, ההרכב הזה יגדל, יהיה לך ספסל טוב, והוא לוקח אליפות. בדיוק. לו סלסו ייכנס לשם מהר מאוד. כן. אגב, בריין לו חיל ייכנס סלסו, לשם מהר מאוד. לו סלסו, לא דיברנו עליו מספיק, כאילו, שהביא משחק טוב, היה סבבה, הבקיע גול, ואתה יודע שהוא הולך להיפצע עוד שבועיים, במקסימום, כאילו, אתה לא רוצה לפתח תקוות, כי אתה יודע בדיוק מה יקרה. הוא מסוג השחקנים שהוא ייתן לך משחק אחד טוב, ומבחינתו הוא עשה משחק אחד טוב. אני עשיתי משחק טוב, כזה. והוא הוא לא ייתן לך רצף של 5 כאלה. אתה מבין? הוא כאילו עכשיו הוכיח את עצמו, הנה אני שחקן, וזהו. והוא אגב, הוא גרוע, והוא הוא יישאר כבש גרוע, נגד סיטי, והוא אני חושב. ייפצע. הוא כבש נגד סיטי בקורונה, נראה לי, בבית. עם טנגי שבישל דלה? סטון? דלה, לא? דלה? משחק יכול להיות. בית, ניצחנו 2-0. כן, כן, כן. ראינו אצל עופר, היה כן, כיף. כשעופר עוד היה... עוד שהיה ווינקס. כן, כן, עם מוריניו ורגילון או-אה, שלא הצליח לתת למחרז לעבור אותו, כן. וזכה שם חמון, מה לא? זה היה? חמון, כן. זה היה המשחק הזה. איזה תקופה. כן. טוב, כמה שאלות של יצחק דונט. אידו. אחד זה לא שאלה, אבל זה מוטיב חוזר היום. מתי קאש תמות אמן. אה, שאלה, השאלה הראשונה שלו זה, האם אנחנו עדיין בטוחים שטוטנהאם לא תרד? אז בימים האחרונים גם פורסם שאחרי אברטון, וואו. שגם טוטנהאם מועמדת לעונשים, בגלל שבעסקה של דפו, כן, דפו ב-2008, אז היה איזשהו סוכן שהוא לא רשמי, ועכשיו הפרמייר ליג הולך על הדברים האלה, אז אם יחקרו, יכול להיות שזה יגיע לטוטנהאם, למרות מה שהבנתי זה שמי שהעסיק את הסוכן הזה היו פורסמוט.
אז לא יודע, אבל אם יורידו לנו נקודות, אז עדיין אני בטוח שאנחנו לא נרד, כי יש פשוט 3 קבוצות שם שהן די זוועה, ואברטון. אברטון הורידו 10 כן. נקודות, והם עדיין מעל הקו האדום. אז כאילו, זה כמו בליגת העל בארץ, שאי אפשר לרדת. אז אם אתה לא לוטון או מהקבוצות האלה, שפילד, יהיה לך מאוד קשה לרדת. אז אתה אתה יכול אומר, להיות גם רגוע. ההרכב הנוכחי לא ירד. גם ההרכב עם אלפי וייטמן, אה, לא ירד. אתה יפה. נכון, אז בנבחרת צרפת יש, אומרים תמיד, יש להם עומק והכל, זה ההרכב הזה נכון, יכול לזכות נכון. במונדיאל גם כן. 3 נבחרות. כן, אז לנו יש 3 נבחרות של פצועים. נורא. אה, שאלה נוספת של יצחק, בצל הפציעות הרבות בקישור, האם זה היה חכם להיפטר מווינקס וטמבלה? אה, כן, קשה להגיד. וטמבלה? כן, אולי הוא התכוון לסיסוקו, כי דמבלה כבר פרש, זה כאילו, ברמה כזאת. עבר קצת זמן, אני חושב. נראה לי גם שסיסוקו פרש, לא? אני לא, את אה, האמת אין לי מושג. אולי הוא הלך, פרש למסעדתו. ווינקס בטוח היה חכם, אבל אני לא יודע, קשה לי להתייחס לזה, כי אם הוא מתייחס לדמבלה או סיסוקו, הוא אומר שכן, אז בוא נתייחס לסיסוקו ונגיד גם כן כן. ברור, אה, כאילו, הנה, קולו, יש לנו את פאפה סער. פאפה סאר, כן. קולו נראה מעולה ועדיין לא מצליח לתרגם את זה למספרים, כבר כמה משחקים, הוא ישמח לדעתנו בנושא. אני חושב שכל החלק ההתקפי לא נותן מספיק מספרים, חוץ ממדיסון כשהיה בריא, אז הביא מספרים, אז כאילו סון יכול להביא הרבה יותר. ג'ונסון בסדר, לא בשמיים, למרות שהוא כן, כשהוא בוא שיחק נגיד הוא טוב. שכאוהד, שאתה צופה במשחק, כשהכדור מגיע לסון מול השער, אתה אופטימי מאוד. אה, אבל כשאתה רואה את ג'ונסון גם לא יודע, לחסון 1 על 1 עם השוער, אתה לא כזה בטוח. וכשאתה רואה את קולוסבסקי נכנס לרחבה אחרי מהלך מדהים, ואתה מצפה ממנו לבעוט, הוא לא עושה את זה, הוא ייתן לך עוד איזה פס כאילו אה. כדי לסיים את ההתקפה בצורה מבריקה. אמ, שזה האגואיסטיות הזאת שאמרנו בפרקים הקודמים שאנחנו רוצים לראות. תיבטאו, לא יקרה כלום אם תיבטאו. זהו, אני חושב שלפעמים הביג אנץ' בול הזה, שהוא לפעמים פתאום כל כך עובד, אז פתאום אתה רוצה את העוד פס הזה, כדי שזה יהיה עוד יותר יפה. כן. אמ, בכדורסל זה אבל, עובד יפה, ב-NBA שהם עושים את המשחק מסירות ואתה כזה ואנחנו וואו איזה יודעים יופי. שקולוסבסקי חובב NBA. כן, אולי זאת הסיבה. יכול להיות. אגב, ג'ונסון היה לו קבענו. מהלך, כן. אגב, ג'ונסון היה לו מהלך שהוא רץ על הקו שם והעביר את לוקה דין, לוקה? לוקה דין? דין, כן, המגן שלהם. והוא הביא שם ספרינט, והוא כל כך מהיר, הוא סילון, כן. שאני מת לראות אותו מנצל את זה כמו כן, שצריך. עדיין חסר שם את הקבלת החלטה הזאת האחרונה. כלומר, אחרי שכבר נתת את הרייס שלך, שנייה כאילו החמצן צריך שנייה לחזור למוח ולתת את הפס הנכון. כן. ראינו את זה עם חיל המון פעמים כבר, שהוא הצליח לעבור שחקן ואז פשוט להגביה, בחלק כאילו, כן, אתה יודע, נתן לה כיוון, אבל לא מספיק חכם, לא מספיק נכון. ושם זה בעצם הפעולה האחרונה הזאת, שאתה צריך רק לתת את הכדור כמו שצריך. בוא נגיד, אבל אם אתה משווה בינו לבין חיל, אני סומך עליו שהוא ילמד לעשות את זה ויעשה את זה. האמת היא, הזכרת לי עכשיו את המתפרצת, שאם הייתה מסתיימת בגול של ג'ונסון, אם אתה זוכר, שקולוסבסקי היה כאילו מול השער ונתן רוחב לג'ונסון שפספס, כן. הייתה מתפרצת מטורפת, מטורפת, אחת היפות, שאם זה היה נכנס, זה היה לדעתי באמת מועמד לשער העונה. קצת בעיה עכשיו, הייתה כן, מספרת באותו מחזור וזה. מועמד, טופ 10. לא, היו הרבה מתפרצות הייתה מאוד יפות. מתפרצת, וואו, באמת, כמו בספרים,
אני חושב שגם ג'ונסון אולי לא ציפה לפס הזה של קולוסבסקי. אז שוב, זה אולי קצת מסכם לנו אפילו את הפרק בזה שיש את האופטימיות הזאת, כי כאילו אנחנו כן רואים כדורגל ואנחנו כן רואים מצבים, גם משחקנים אתה יודע, תיאורטית הם לא שחקני הרכב אפילו, אז כן, אנחנו לפחות נהנים. אתה רואה את המשחק, אתה דרוך, אתה נהנה, כן, אתה מתרגש, כן. ואני חושב ששורה תחתונה זה מה שאנחנו רוצים. כן, גם יום יבוא והוא יהיה לנו רק פצוע אחד או שניים, ונזכה לראות את מדיסון משחק יחד עם בנטנקור וביסומה בכושר, יום יבוא. ונראה את קולוסבסקי או את ג'ונסון, מי שיהיה שם, ואת סון ומנור, אני לא יודע. אני חושב שנראה את זה כזה במשחקים האחרונים של העונה, שזה כזה כבר לא יהיה רלוונטי לכלום, לך תדע, אנחנו לא... ויהיו משחקים טובים. לא, תן לי, אתה יודע, להוריד ציפיות. אוקיי. ואז אתה תגיד, אבל אתה יודע מה יקרה. בוא נגיד, זה לא רלוונטי לכלום. אתה מסיים את העונה, כאילו, עם רצף של 6-0, 5-0, 7-0, כי אתה מתפוצץ על הכל, ואתה מגיע למחזור האחרון, נגמרת העונה, ואתה אומר, זהו, זה שלנו העונה הבאה. זה מה שהולך לקרות, ומספיק שיהיה לך רכש אחד טוב, חלוץ, עוד בלם. אתה בקיץ, כאילו, מקליט כל יום פרק. רק אתה, זה שלנו, זה שלנו, זה שלנו. כל פרק זה קודווי, קודווי. אם באמת היה למוריניו ולקונטה שני בלמים, רומרו וואן דה ון ככה, וואו, זה היה כל כך משנה את הכל. יש לי תחושה שהם אבל היו שורפים אחד מהם. כן, אבל יש אופטימיות, יש אופטימיות. יש שיטה, יש מאמן, יש מועדון. אז יש, זה כבר הצלחה. ויש הפסד רביעי בדרך. ברור, אבל בסדר. כן. אנחנו מכוונים לווסטהאם, שזה נראה לי זה יום חמישי או משהו, אם אני לא טועה. עוד הפעם, רגע, אני אגיד לך, אנחנו משחקים בראשון, כן, ראשון ב6:30 נגד סיטי, וחמישי ב10:15 בבית נגד וסטהאם. אם יש משהו לא טוב במשחקים נגד וסטהאם, זה שאתה משחק בימים לא ברורים. כשאתה משחק בשבת או בראשון, אנחנו לרוב מנצחים, אבל שזה בשני בערב או בשישי בערב, אנחנו מפסידים. כאילו, לא, ניצחנו את פאלאס, לא? היה שישי לא, ערב. וסטהאם, וסטהאם. הבנתי. ופה אנחנו מדברים על יום חמישי גם בערב. למרות שפעם אחרונה ששחקנו ביום חמישי בערב, זה היה נגד יונייטד עונה מה? שעברה. עד אתה שמדיסון היית, לא? הייתי מול מה? יונייטד יונייטד הייתי. שנה שעברה. כן, 2-2. כן. זה היה חמישי בערב. עד שוואן דה ון ומדיסון יחזרו, כל השאר זה בונוס. באמת, כל נקודה שנוציא זה בונוס. לא, נגד ווסטהאם אני רוצה לנצח. יהיה את רומרו, אני רוצה לנצח שם. זה יהיה בונוס. כן. טוב, צריך לשמור על הבית קצת. אכלנו טוב בבית, חבל. כן, אבל בוא נגיד אבל- שגם בתקופה כזאת אני עדיין מחכה למשחקים ורוצה לראות, אז זה כן, כי כיף. זה אנג' וזה. כן, אתה יודע שיהיה כיף כצופה. כן. בסוף יהיה כיף, לא משנה מה. יהיה ופתאום הוא כדורגל טוב. יעשה עוד איזה שינוי בהרכב, ולא נבין מאיפה הוא מביא את זה, ובסוף נגיד, מה הוא עושה, מה הוא עושה? איזה ביצים, איזה זה, ונראה את זה עובד, ונגיד, כן, וואו. נכון. אז כן, טוב. נראה לי אז נסיים את הפרק. ניפגש זהו, אין יותר אחרי... שאלות? לא, יש לך שאלה? לא? אין שאלה. אני לא יודע למה... אני יכול לשאול, איפה כולם? מה... מקליטים אני ואתה, נראה לי זה פרק שני ברציפות, לא? כן, אנחנו ביחד, לבד. מי רוצה לבוא? מי שהגיע עד תכתבו לנו. לפה, שידבר איתנו. כן, תכתבו לנו. אז טוב, תודה. יאללה, כן, נשתמע, אז יום נספור את הגולים ראשון, מול סיטי. כן, יאללה. לילה טוב, או בוקר טוב, או טריפל צהריים טובים. קפטן? טריפל קפטן? אהלנד? טריפל קפטן? אנחנו לא מספיק טובים וואלה, בפנטסי כדי ממליץ. לעשות את זה. פינת הפנטזי לשנייה, טריפל קפטן, אהלן. ביי. יאללה ביי.